אז דיברנו האם זיכרונות של ילדות הם משהו בזיכרון יותר או שזה מציאות, והגענו למסקנה שזה בעצם איזשהו זיכרון בנפש שלנו יותר מאשר חיצוני. אני לא יודע מי גדל במושב או אפילו אולי קיבוץ, שזה בעצם זה בית שמכסה על הכל, יש בו הכל, יש בו העבודה, יש בו ההורים שעובדים, יש בו אורחים שבאים לעזור. זו חוויה מאוד מורכבת. היו שתי קבוצות, באחת היה גיא היה מנהיג של הקבוצה, בשנייה היה צפריר, שהוא גם זלוב לא קטן, אבל גם נועם, אח של גיא, הצטרף לצפריר. היו חוצבים שבילים בתוך הברקנים, תארו לעצמכם שזה ברקנים מאוד קוצניים, גדילן מה שנקרא. אני עושה ככה, אבל היינו קטנים, אי אפשר היה לראות, היינו חוצבים שבילים, וכל קבוצה עשתה לעצמה מחנה, ניסינו לכבוש מחנה אחד של השני, ותקרית אחת אני זוכר, שבה לא נעים, אבל אמיר דבורי חטף סטירת לחי איומה ממך. באמת היה פה דברים מטורפים, אני לא מדבר על הצעדות הפרטיות שאני וגיא היינו עושים בכיתה, אני הייתי אולי בי"א והוא בי"א ואחרי זה בי"ב. ליל ירח זה היה תרמילים על הגב לכיוון, ועוד לא, אנחנו ידענו שאנחנו נתגייס כנראה לסיירת צנחנים, כי כולם כל הזמן ראו את רלי מבאר טוביה שהיה קצין בסיירת צנחנים והסתכלו לכיוון הזה ולא ידעו שום דבר אחר. עד שכוכבא גיא פה עשה כל מיני ערבובים ואמר שיש עוד כל מיני מקומות שאולי צריך לבדוק. 101 למשל. כוכבא היה אז בקבע, אני חושב, מ"פ או מג"ד, אולי מג"ד כבר. בכל אופן, הטיולים האלה, ליל ירח פעם בחודש, יוצאים גיא ואני, ואני לא זוכר אם היינו מצרפים עוד מישהו, אני חושב שלא, והולכים דוך לתלי ספי וחוזרים. החברה מתחתנו הייתה הכיתה של נירית וכיתה מתחתיה. אז לא לכל הדברים הזמנו את הקטנים. הזמנו אותה כי היא הייתה בת יחידה והיא הייתה בחלק מהדברים איתנו, אז הבנים עשו עליה חרם באמת באיזשהו שלב, כי זה ממש לא בסדר שאת הולכת עם הגדולים. עכשיו, היו לנו מדריכים כל מיני, כמו שבימייה הדריך אותנו זטרוחה, אז מרים דפאו הייתה המדריכה שלנו, וארגנה לנו מבצעי ניקיון. יש לנו בתמונות, מצאנו תמונה של מבצע ניקיון ליד בית העם. עם המעדרים? עם המעדרים. והייתה עושה לנו כל מיני התעמלות קרקע, או לא קראנו לזה אקרובטיקה, איך קראנו לזה? אז עשינו, לא, ממש לא. הייתה עושה לנו פירמידות.
למעשה ניר בנים בדור השני שלה, שזה אנחנו, הפכה להיות סוג של מעצמת ספורט אזורית. והספורט הזה התחיל, לא תאמינו, אבל באותו מקום ממש איפה שהייתה תחנת האוטובוס הזאת, לימים זה הפך להיות מגרש כדורעף. למי שזוכר, אני לא בטוח שכולם יזכרו מה היה פה מתחת לסקפה הזאת. זה היה אולם הספורט של ניר בנים. הדבר הזה מקורה, כן, ופה היה עמד סל אחד, ופה עמד סל שני, ובמשך 10 שנים עד שבנו את המגרש הגדול שלה, בהתחלה אספלט, והיום זה חומר הרבה יותר משוכלל. אני זוכרת לדרור, אני לא יודעת אם אמרתי לו את זה, איפה דרור? דרור שמה. הייתה לנו כיתה א', וגם היינו אוכלים שם צהריים, אני זוכרת שהיינו מקבלים מיץ פטל, והיו לנו שולחנות מעץ. ודרור לימד אותי פטנט שאפשר לעשות חריץ עם העיפרון, תקשיב, אפשר לעשות חריץ עם העיפרון בעץ של השולחן, ואחר כך לשפוך על זה קצת את המיץ ולהתחבר לקצה התעלה ולשנות את כל המיץ שהיה בתעלה. זה היה פטנט ייחודי שדרור לימד אותי. אני זוכר, אנחנו, בן אדם נורמלי, אוכל קלמנטינה. פותח את הקלמנטינה, בדקה גומר אותה. וזאת הייתה מוציאה לנו את הקישקס. למה? הייתה פותחת את הפלח, לוקחת בקבוק, עוד בקבוק ועוד בקבוק. אנחנו כבר מזמן שכחנו מתי גמרנו את זה, היא עוד לא גמרה פלח אחד, אז היא התחילה איתי. אפרופו כמה ילדים טובים היינו, אני זוכרת שבאחד הקיצים, אני לא זוכרת מי זה היה, נדמה לי חרפק, גידל אבטיחים. והחלטנו שאנחנו הולכים לסחוב אבטיחים. אבל היינו ילדים טובים, מה, אנחנו נסחוב בלי רשות? אז הלכנו אליו וביקשנו ממנו רשות לסחוב אצלו אבטיחים בלילה. הוא הרשה לנו. אבל הוא לא הסתפק בזה שהוא הרשה לנו. אבל אמר, תיזהרו, כי זה בלילה זה מאוד מסוכן ויש כל מיני צנים וזה. ואז הוא לקח מישהו מההורים, או שלח מישהו מההורים שלנו, שידע איפה השטח עם האבטיחים. והם עשו לנו קולות של תנים. ואנחנו פחדנו שתנים וצבועים, הם אמרו לנו, הצבוע עוד יותר מסוכן מהתן. הם עשו לנו קולות של תנים וצבועים, שאנחנו נפחד כשאנחנו באים לסחוב אבטיחים ולא נעשה את זה יותר אף פעם. בית העם זה, ולמעלה ישנו את החדר הקרנה של הסרטים, והיו סרטים לילדים והיו סרטים למבוגרים. עכשיו, לילדים לא ירשו ללכת לסרטים של מבוגרים, כי יש שם נשיקות, וזה לא דברים שמתאים לילדים לראות. אז הם רק לא כל כך זכרו שבית העם יש לו חלונות כאלה גדולים. אז אנחנו היינו מתגנבים ועומדים על איזשהו ארגז או משהו כזה בשביל שנוכל להציץ דרך החלון, והיינו רואים את הסרט למבוגרים ורואים את הנשיקה ומבסוטים לגמרי. פה, הטראומה הכי גדולה בחיים שלי בילדות, זה היה כשהייתי 5 או משהו כזה 6, והקרינו את שלגיה, וברגע שהיא אכלה את התפוח והיא מתה, אני לא יכולתי לעמוד בזה, פשוט זה היה יותר מדי בשבילי, ולקחתי את הרגליים ורצתי במהירות הכי גדולה שאני יכולה הביתה לאבא לרפת. שלא יתפוס לך שם תפוח. כי הטראומה והפחד היה כל כך גדול, זה היה פשוט, אני פשוט זוכרת את זה היום. הסרט של המבוגרים באופן קדוש היה מתחיל ב9. לפיכך את הסרט של הילדים צריך להתחיל לפחות ב7 או 6:30. אבל מה, בקיץ זה אמצע היום, נכון? אבל לא היה משנה. אנחנו חצי מהסרט לא ראינו כלום, פשוט כל האור הזה היה נכנס פנימה, אבל היינו חייבים לראות, אז רק היינו שומעים, אפילו את הכותרות לא היינו יכולים לקרוא.
אבל מהקדושה הזאת היינו רואים רק את החצי השני של הסרט. Don't look so surprised. Have you never heard of a camel talking before?